הישראלים כידוע חיים במדינה קטנה ומוקפת אויבים. מה שמפתיע הוא שאפילו במציאות שלא מפסיקה להזכיר את המסכנות והנרדפות של הגולה, יש צעירים שלא רוצים להתגייס ואפילו מצהירים על סירוב בראש חוצות. אני נווה שבתאי לוין ואני מסרב להתגייס לצבא הכיבוש. אני שחר שוורץ ואני מסרב להתגייס לצבא. אני אביתר רובין ואני מסרב להתגייס. אני עינת גרליץ ואני מסרבת להתגייס. איך זה יכול להיות? הייתי חייב לברר בעצמי. עינת, נווה, שחר ואביתר, ילדים טובים מארץ ישראל, נוסעים לשטחים שישראל שולטת בהם, אך לא שולטת בהם, בקטע שבלבל כבר גדולים ומנוסים מהם. אבל הם לא רק מסרבים להתגייס, עושה רושם, הם מסרבים להתבלבל. מתי היית אמורה להתגייס? מה תאריך? הרביעי בספטמבר. עוד שבוע. עוד שבוע? כן, בדיוק עוד שבוע. ממש מוזר שזה כבר קורה, אבל... וכאילו ככל שזמן עבר הבנתי שאין. לא רק שאין מצב שאני מתגייסת, אלא שגם חשוב לי הסירוב עצמו. כאילו חשוב לי ההזדמנות הזאת שיש לי כאילו לסרב. אני נכד שקול. סבא שלי נפל במלחמת יום כיפור. כמה שנים לפני זה... בעצם אחיה של סבתא שלי, הוא נפל בתרגיל. אבא שלי היה חייל בקבע בערך 25 שנים, הוא היום קצין במילואים. צבא תמיד היה משהו נורא נורא גדול במשפחה הזאת. במשפחה של נווה הצבא הוא קטע גדול. בצירוף מקרים משונה, גם בחייהם של הפלסטינים הצבא הוא קטע גדול, ואפילו גדול מאוד. כמו שיספר לנו תכף נידאל סלאח א-דין בדואי, מנהיג מקומי בקהילה של רועים וחקלאים בכפר קריות, שמיושב ברציפות כבר 3,000 שנה ויותר. طبعا اهم شيء في المجتمعات المحليه المياه والارض. فالاحتلال بحاول يجردنا من هذه الميزتين او الضروريتين جدا للحياه. يعني كمثال يعني احنا كقريوت كان عندنا تقريبا 5-6 عيون ماء. سيطر الاحتلال على 4 وبقي نقطتين فيبدو انه عماله بيحاول يسيطر على العنين المتبقيات واحده هاي هي واحده في منطقه الشرق تقريبا كل في الاسبوع يومين على الاقل بينزلوا على المنطقه هاي ممنوع المزارع يفلح ارضه ممنوع المزارع يستغل هذه المياه ممنوع المزارع يقرب هنا وعدا عن ذلك التجمعات المستوطنين يعني في يوم يوم بيجوا 4-5 مستوطنين هذول بسموهم من تدفيع الثمن او عصابات بعرف شو بسموهم بيجوا على التل هاي وبيحاولوا يعني نقول يأذوا الناس بيشوفوا حدا ينزل هان مباشره على طرق ترونات ودراجات بينزلوهم بيحاولوا يأذوهم فبيضطروا المزارعين يتركوا عبور אנשים שחיים על האדמה בטח באזור חם ושכון כמו פלסטין כל בור מים וכל דונם אדמה פוריה הם מפתח קטן וחיוני להישרדות בור מים אחר בור מים שתתה ישראל מקהילתו של העיקר הילידי הזה ובעמידה שלו ליד אחד מבורות המים האחרונים שנשארו לו אחרי מסע השתלטות של מדינה עם לוויינים ומשחטות וטילים ומחשבי על בעמידה שלו ראיתי אנושיות ויושרה חורכי לב בתחנה הבאה שלנו, בכפר הכבוש בורין, יחשפו הסרבנים לעוד מטעמים מהשירות שחסכו לעצמם, באדיבות מתנדבת מקומית של בצלם ותושבת של אחד הכפרים הפלסטינים המותקפים בגדה. انا سلمى من نابلس بشتغل مع مركز بيت سالم بحيث ميدانيه ويعني اليوم في بورين اللي انا بشكل متواصل دائما موجوده هون لانه الاعتداءات لا تنتهي يعني على المنطقه والمناطق المجاوره المستوطنين يعني بشكل متواصل دائما بيعملوا هجمات على هون البيوت كل المنطقه هون البيوت عانوا من هاي الهجمات طبعا الجيش لما يكونوا المستوطنين نازلين بدل ما الجيش يعني يرجعهم يهدي الوضع لا بصير مساند لهم بصير يطخوا علينا
وبصيروا يعني بينزلوا كيف بدك لك زي الوحوش، ما عندهم انسانيه نهائيا، يفتقدوا من الانسانيه نهائي. يعني اجرام اجرام اجرام. יש מישהו שיכול להגן עליכם כאילו משטרה פלסטינית מישהו למי אתם קוראים כאילו ولا حدا بيحمه ولا حدا لا הגדה רצופה ערים, עיירות וכפרים פלסטינים לכל דבר, שמכל הצדדים שלהם תקועות התנחלויות שנחשבות ישראל לכל דבר. לרוב הישראלים זה לא נראה יוצא דופן, או שאולי הם בכלל לא יודעים את זה. כשאני הייתי בגיל של הצעירים האלה, לא חלמתי להתעניין במציאות הזו. כששלחו אותי לפשוט על בתים פלסטינים, הלכתי בלי לחשוב על זה יותר מדי. אבל אף פעם לא ישבתי בסלון פלסטיני ופשוט ניהלתי שיחה בעברית עם חברים שלי. קרא את זה, קרא את הכותרת ואמר, זה לא מצחן בעיניי. ואז הוא הפך את זה, קראת מאחורה ואמר, זה מוחרם, ושם את זה בזה. והחזירו לי אותו ממש ממש בסוף. יום הגיוס, לפני שבועיים. אני באתי לשם ואמרתי, אני מסרב לעבור שרשרת חיול. בהתחלה נגיד איזה מישהו כזה בא אליי וכזה שחק אותה נחמד, הוא אמר לי, אני בצד שלך, זה לא כדאי לך, יהיה לך רע ומסוכן. מי זה שדיבר איתך? איזה מישהו שהיה אחרי שם על הצהרות הנאמונים לצהל, אני חושב, לא יודע, מישהו שעמד בכניסה לשרשרת חיול. ואז העבירו אותי לאיזה מישהי שכאילו אימה עליי, הייתה כאילו שוטרת רעה. היא אמרה לי, אתה שנתיים לא תראה אור יום, אתה לא תראה את אימא שלך, אתה לא זה. ואז משם העבירו אותי לדבר עם איזה בחירה שם, לא יודע, איזה קצינה. ואז היא התחילה לבקח איתי פוליטית, היא אמרה לי, אם היית גר בדרום, לא היית חושב ככה. כמה זמן זה נמשך? כל דבר כזה כמה דקות, אבל לפני כל דבר כזה מחכים הרבה זמן. אני לא חושב שאני נכנס את הכלא וזהו ככה, אנחנו נכנס את הכלא ויגמר הכיבוש. אבל אני חושב שיש פה משהו שלדעתי הוא עוול מוסרי, ואני בתור אדם שמנסה, כמו רוב בני אדם לדעתי, או מקווה לפחות, לפעול באופן מוסרי, אני לא יכול לשתף פעולה עם הפשעים האלה. סתם ככה אם שואלים, הייתי אומר שיש לי נטיות לשמאל. אם באמת שואלים, אז הייתי אומר שאני מאוד שמאל. אם הייתי צריך לומר את זה במילה אחת, אז הייתי אומר אינטרנציונליסט, בינלאומני. אני הייתי רוצה לראות את כל בני האדם מאוחדים תחת שלטון אחד, מאוגד. וזה נובע מתוך האמונה המאוד בסיסית שבסופו של דבר כל בני האדם הם אותו הדבר, וזה לא משנה אם אני גר בישראל או באינדונזיה. התפר שבין העולמות קצת נפרם לי בסיור הזה. בין השירות שלי בשטחים לסירוב של החבר'ה האלה, ובין הישראליות הכל כך נוכחת שלהם לעמדה הפוליטית שעושה אותם אורחים רצויים מפלסטין, ובין שני הצדדים של הגבול בקושי קיים והכל כך קשיח שבין כאן לשם. יש לכם תפיסות מאוד מוצקות לגבי המצב. כאילו מה שהכי מסקרן אותי לשמוע זה, כי נגיד שאני מגיע לגדה, אני מתעוררים בי כל מיני רגשות. מה אתם מרגישים כשאתם עומדים על הגג של האישה הזאת שם בבורין? כאילו, זה מפעיל אתכם רגשית? זה קטע, כאילו חזרנו אחרי לתל אביב וזה מרגיש כאילו זה מין מבלבל כזה מה השקר ומה האמת. כאילו זה מין תחושה של זה כל כך מנותק אחד מהשני. כן, ההפרדה הזאת היא פסיכית. שזה קצת כאילו כשנמצאים שם, אז זה מרגיש כאילו תל אביב זה איזה המצאה בדיונית, וכשאנחנו כאן, זה מרגיש כאילו מה שקורה בגדה המערבית זה סיפור שלא קשור. זה כאילו מין, זה מוזר שזה כאילו באותה מציאות. אני לא רואה את זה משתנה בשום זמן קרוב. הממשלות הולכות ומקצינות את המדיניות שלהן, יותר ויותר מתעלים עליהן משאבים. אני לא רואה את זה משנה בקרוב, אני רואה עוד סבל, אז אני בעיקר מיואש מזה. לעמוד על הגג, לי זה עורר הרבה כעס. הרבה מאוד כעס. כי אני חושב, אני שומע את הסיפורים ואני חושב איפה אותם חיילים גיבורים, ערכיים שאמרו לי ששומרים עליי בגן ובבית ספר ובחטיבה ובתיכון אמרו לי שאני צריך להיות כמוהם. אותם חיילים
הם תומכים, הם מאפשרים, הם מגינים על אותן מיליציות אלימות של מתנחלים. זה הרבה כעס שזה מעורר בי, וגם הרבה עצב. לא, לאו דווקא, הייתי אומר, ייאוש, אבל הרבה עצב על איך שהחברה שלנו הפכה לזה. הגדילה המסיבית של השחקות במאחזים לא הייתה קורית אם לא היה גיבוי של הצבא, של המדינה כמובן, ואני חושבת שבסוף זה צבא עם, ובלי עם אין צבא, יש איזושהי אחריות לפתוח את העיניים ולהסתכל מסביב, ולא להסכים לפעול עם מה, עם מה שפוגע בזכויות הכי בסיסיות של בני אדם. עינת, נווה, אביתר ושחר לא התגייסו. הם ילכו לכלא הצבאי ויצאו ממנו, יש לקוות, עם זיכרון לא טראומטי במיוחד. אולי החברה הישראלית צריכה להסתכל קצת על הרביעייה הלא סודית הזאת, וקצת להקשיב לה, ולפלסטינים של בורין, וקריות ואלף מקומות אחרים. ואם לא תקשיב, כמו שדי צפוי שיקרה, נוכל להגיד להם תודה שהצילו קצת, טיפה, מאחד מהבורות השואבים האחרונים של כבוד עצמי שהכיבוש הותיר לנו. אני מאוד מאוד שמח, אני מרגיש שיש לי הזדמנות ומזל רב, שיש לי את היכולת לתת משהו בעד האידיאל שלי, שיש לי את היכולת להקריב. אני מחכה לזה.